כשאדם רואה אביו נכנס לחדר, צריך לקום. וכן אמו. אבל אם אדם יושב בחדר ורואה שאבא או אמא נכנסו לפרוזדור, מסדרון, הול, או נכנס לחדר, לא יקום. למה? כי אם יקום, יעמוד במקומו שיכנסו אבא או אמא להיכנסו לחדר, הוא עומד ולא מקיים מצווה. הוא הפסיד המצווה. לכן צריך לשבת, לא לקום, עד שאבא או אמא ייכנסו, אז יקום. שאם יקום לפני שנכנסו, נשאר עומד, ואם כן הוא הפסיד מצוות כיבוד אב או אם. זה גם עוד דבר צריך לדעת, שאם נכנסו אבא, נכנס אבא לבית כנסת, האם צריך לקום? נכנס לחדר, לבית כנסת, צריך לקום או לא? זה עניין שצריך לדעת שבית כנסת יש עניין של מורה שכינה, כבוד שכינה, מורה שכינה. לכן, אם זכן נכנס לבית כנסת, אבל יש אומרים, בית כנסת כמו ארבע עמות, אז אם ולכן, אם רואה זכן נכנס לחדר, חדר לא בית כנסת, חדר, אז צריך לקום, כי יש אומרים שנקרא, כל החדר זה כמו ארבע עמות לקום, אבל בית כנסת לא יעשה כך. למה? כי נכון שזה בית כנסת זה לשוד אחד, ויש אומרים שזה כמו ארבע עמות, אבל כאן, כמובן ששכינה שורה בבית כנסת, יש כאן מורה שכינה, אם ירצה להחמיר בכיבוד דגן או תלמיד חכם, שנכנס בתוך חדר יקום, נמצא שכאן זלזול במורה שכינה שרוצה להחמיר יותר מדי בכבודם, במקום כזה שצריך לתת כבוד רק לשכינה. לכן בית כנסת, או בית כנסת, אם נכנס דגן או תלמיד חכם, לא יקום עד שיכנסו בתוך ארבע עמות, אז יקום. אבל אם זה ספר תורה, צריך לקום, כי ספר תורה זה כבוד השם ברך. זה לקום, אפילו נכנס, תכף נכנס לחדר, צריך לקום בפני ספר תורה. ויש עניין הלכה שאדם שמתפלל תפילת לחש 18, אז צריך לעזור לקום. בעמידה, וכן בידוי, וכן הלל, צריך בעמידה. ואם זה, האדם הזה נשען על סנדר או על השולחן או בימה, באופן שאם יתלק השולחן או הבימה או הסנדר, אז ייפול, אז זה כאילו שיושב. ואז צריך לזהר, לא לעמוד, לא לשען באופן כזה שאם יתלך הסטנדר או הבימה, השולחן ייפול. אלא יכול לסמוך, סמיכה קלה, שאם יתלך המשען, הבימה או הסטנדר, לא ייפול, זה מותר. ובכיבוד אב ואם הדין, כיבוד אב ואם, ספר תורה, תלמיד חכם מובהק, מה הדין? אם הבן או הבת רואים שאבא נכנס, או אמא נכנס, אז אם יכולים, והם קצת עייפים, ורוצים לקום על רגליהם, אבל רוצים להישען. האם מותר? אם זה נקרא כיבוד אב ואם, האם זה נקרא שמקיימים מצוות כיבוד אב ואם, או כמובן שנשענים על השולחן, בפן כזה, אם השולחן יסתלך, ייפלו, אז זה כמו, זה כלום,
לא עשו את המצווה, מה הדין בזה? וכן סבר תורה, או תלמיד חכם, אם אדם נשען באופן כזה שאם יסתלק המשען הזה, ייפול, האם זה קיים מצוות כיבוד סבר תורה, או זרן, או תלמיד חכם, או לא? אבל צריך לדעת שיש הבדל בין עמידה בלחש או בהלל או בבידוי לקימה בפני אבהם או זרן או תלמיד חכם או סבר תורה. מה ההבדל? בתפילת 18 אדם צריך לעמוד. מפני מה? מפני מורה, שכינה, מדבר עם שכינה, מדבר עם הקדוש ברוך הוא. וכן הלל, מיתון מורה שהוא מהלל לדברך, מיתון מורה זה לא כבוד, זה מורה שעומד, צריך לעמוד, וכן בידוי צריך לעמוד, משום מורה. ואילו בספר תורה, או אבאים, או תלמיד חכם, או זרן, מה הטעם של דימה? במורה? לא, בשביל כבוד, מכבד. אם כן, אם הבן או הבת חמים, עומדים על רגליהם, אפילו נשענים, עייפים קצת, נשענים, זה נקרא שקיימו מצוות כיבוד אביהם. וכן, סבר תורה, אדם נשען על השולחן או הבימה, אז זה גם כן נקרא שקיים מצוות כיבוד סבר תורה, כרמה, כי סוף סוף עומד על שלי רגליו, הוא לא יושב, הוא עומד. אפילו שנשען, זה לא נקרא מזלזל. וכן תלמיד חכם, וכן זרן. פעם, לפני הרבה שנים, כשרבנו בן ציון אבא שאול עליו השלום, היה נותן שיעור בית כנסת אור רחל בירושלים, אז אביו, הרב השלום, היה חכם, הרב אליהו, אבא שאול הרב השלום היה חי. פעם, בשבת אחרי צהריים, היה שיעור, ואבא שלו היה יושב שם בית כנסת, ואבא חם ממקומו לצאת לחוק. רבנו בן ציון אבא שלום תכף שראה את זה, עמד, אבל היה נשען על השולחן שלפניו. היה נשען ממש, נשען. עמד, אבל היה נשען, באופן שאם היה מתלג המשען, היה מנפל. אז מה רואים? רואים, גם זה נקרא כיבוד אב. גם זה נקרא שמקיים מצוות כיבוד אב עד שחם. לא צריך לעמוד ככה כמו לחש, לא. אפילו שעומד ונשען, העמידה נקראת מצווה, כי אין מצוות כיבוד אב. ולכן, במקום צורך, אדם עייף, אז אם זה עומד בפני אבא או אמא או ספר תורה, או זרן או תלמיד חכם, יכול להישען, אם זה עייף, יכול להישען. זה נקרא שמכבד את הוריו ואת תלמיד חכם ואת ספר תורה.